שלום, שמי אלי סנדרוביץ', אני המנהל האקדמי של תחום הפיננסים בעמיל ורואה חשבון בהשכלתי. אחרי למעלה מ-20 שנות ניהול כספים בחברות מובילות במשק הישראלי ותנובה ביניהן, מצאתי את עצמי בתחום ההדרכה. ואני מזמין אתכם להישאר לטעימה מתוך קורס ניתוח דוחות כספיים שלנו בעמיל. הדוח של חברת רמי לוי שיווק השקמה בע"מ ישמש אותנו לצורכי ההדגמה. מדובר ברשת סופרמרקטים צעירה, שאפתנית, עם תוצאות מדהימות. האומנם? אילו תובנות ניתן להוציא מקריאה זריזה של הדוחות הכספיים? המאזן הינו תמונה של העסק ליום 31 לדצמבר 2010. מה ניתן ללמוד מתוכו? נתחיל בחישוב היחס השוטף. נכסים שוטפים, חלקי התחייבויות שוטפות. נקבל את התוצאה 1.4. מה זה אומר? נכון, יש לנו 40% יותר נכסים שוטפים מעל ההתחייבויות השוטפות, או במילים אחרות נראה שיש ביטחון סביר, שיש מספיק מזומן לפרוע את ההתחייבויות בשנה הקרובה. עלי קל הדבר ביניכם, שימו לב, רק ההתחייבויות לספקים הינם 300 מיליון ש"ח. נמשיך בחישוב היחס המהיר בו ננטרל מתוך הנכסים השוטפים את המלאי. הרי בעת קושי כלכלי יש ספק שאכן נקבל עבור המלאי את מחיר העלות. בחישוב אנו מקבלים יחס מהיר של 1.2. כלומר, גם ביחס המהיר יש עודף של 20%. גם אחרי שמקזזים את המלאי, מה ניתן ללמוד מכך? ראשית, ניתן לחזק את הביטחון שלחברה יהיו מספיק משאבים לכיסוי התחייבויותיה, גם בניקוי המלאי. שנית, ניתן ללמוד שהמלאי הוא נמוך מאוד, וזוהי עדות לחוזק החברה שיכולה להתנהל גם עם מלאי השווה לפחות מחצי חודש מחירות. מקובל לבחון את הסיכון היחסי של חברה גם אל מול חברות אחרות, וזאת בעת החישוב שבין היחס ההון העצמי לסך הכל המאזן. נחשב ונקבל 30%. שימו לב, גם בשנה קודמת קיבלנו 30%. מכאן ניתן לומר שהחברה שומרת על יחס הסיכון שלה. יתרה מכך, אם נשווה לשוק, נראה שהסיכון של החברה נמוך אל מול התחרות. רוצים לשמוע עוד? אשמח לראות אתכם בשיעור.